מול נופי הרי הגליל באווירה פסטורלית ממוקם מתחם קסום ובו ארבעה צימרים, איילה בחורש לפידות, ביישוב לפידות. במתחם הצימרים שוכנות שלוש סוויטות מפוארות ובקתה משפחתית, המתאימות לאירוח זוגות ומשפחות שאוהבות להתפנק. הסוויטות מבודדות אחת מהשנייה ומשרות על המתארחים תחושה של אינטימיות ורומנטיות מוחלטת. הסוויטות מובזרות ברמה גבוהה ובהן ג'קוזי, ספא פרטי ונוף מדהים. הבקתה הפרטית מבודדת וממוקמת מול בריכת השחייה. את מתחם איילה בחורש מקיפה גינה ירוקה ופורחת ובה מיטות שיזוף, פינות ישיבה, פינת ברביקיו, בריכת שחייה גדולה ומרעננת ונוף גלילי אינסופי. להשלמת הפינוק תוכלו להזמין ארוחת בוקר עשירה, הכוללת גבינות ומאפים ביתיים עד לפתח הדלת. איילה בחורש לפידות, כשטבע וחופשה קסומה נפגשים.